השר יריב לוין, שנמצא ביחד עם ראש הממשלה נתניהו בוושינגטון, בוקר טוב לך. שלום רב. השר לוין, מה התחושה בפמליית ראש הממשלה אחרי הפגישה הראשונה ולפני הצגת המתווה שצפויה לקרות בעצם היום? הייתה בהחלט פגישה מצוינת בין הנשיא טראמפ לבין ראש הממשלה נתניהו. יש בהחלט דריכות, יש עד הרגע האחרון מטבע הדברים שיחות וניסיונות להשפיע עד כמה שניתן על התוכן הסופי של התוכנית כפי שיציג הנשיא טראמפ, ואנחנו בהחלט מצפים להכרזה שתהיה הכרזה משמעותית, הכרזה היסטורית. בוודאי לא תהיה כל מה שאנחנו רוצים, בסוף זו תוכנית אמריקאית, אבל בהחלט אני חושב שאנחנו נראה תוכנית שונה באופן מהותי ממה שראינו בעבר וטובה יותר. אולי צודק מי שאומר שהתוכנית היא ספין, אחרי הכל אומר טראמפ בעצמו, אם זה יצליח זאת תהיה תרומה חשובה מאוד, אם לא, החיים יימשכו. יש כאן הישג עצום של המדיניות שמוביל ראש הממשלה לאורך שנים ארוכות. הרבה מאוד דברים שאמרו כל הזמן, אין שום סיכוי שאמריקאים יקבלו, אין שום סיכוי שמישהו בעולם יקבל, הולכים והופכים למציאות לנגד עינינו. כך היה עם העברת השגרירות לירושלים, עם ההכרה בירושלים כבירת ישראל, עם ההכרה בריבונותנו על רמת הגולן, ואני מעריך שגם בתוכנית הזאת שתוצג אנחנו נראה לא מעט דברים שיהיו משמעותיים, חשובים, תואמים דברים שאנחנו שאפנו אליהם במשך שנים ארוכות. השר לוין, שמענו את אבו מאזן בשיחות סגורות, אומר לאנשיו לא למנוע הסלמה מול צה"ל. האם אנחנו במצב חירום? האם אנחנו בדרך לאינתיפאדה נוספת? הפלסטינים מאז ומתמיד עשו שני דברים, סרבו לכל הצעה שניתנה להם ותמיד ניסו להשתמש בנשק הטרור על מנת לסחוט מאיתנו ויתורים וקניות. בניגוד למה שהורגלנו בתפיסה של השמאל, לפיה ככל שניתן לפלסטינים שטחים ונעשה כלפיהם מחוות, כך אולי נרגיע אותם ונרוויח איזה שקט לזמן קצר, אנחנו לא מאמינים בזה. אף אחד לא יהלך עלינו אימים, ואפשר רק לקוות שהפלסטינים לא יבחרו גם הפעם בדרך שלצערי הם בחרו בה לא פעם בעבר, של אלימות שבסופו של דבר רק ממיטה עליהם אסונות נוספים. אנשי המשלחתו של גנץ מעידים שהייתה פגישה מצוינת בינו לבין הנשיא טראמפ. גם הוא מבטיח ליישם את התוכנית אחרי הבחירות. יכול להיות שניסיון הסינדול שלכם לא הצליח? טוב, הרי זה כל כך לא רציני. מגיע כאן בני גנץ למספר שעות לתוכנית שראש הממשלה עבד עליה במשך תקופה ארוכה מאוד בצמידות לנשיא האמריקאי ולממשל האמריקאי. למען האמת, בעת שהיה כאן הוא אפילו לא יודע את כל פרטי התוכנית, כבר ממהר להכריז לגבי כל מיני הכרזות. אני בוודאי שמח על כך שהוא מגבה ומבין שהמהלכים שעשה ראש הממשלה הם המהלכים הנכונים, המהלכים הטובים לישראל, אבל מי שבנה את התוכנית, מי שעבד ועשה לאורך שנים ארוכות כדי לחזק את מעמדה של מדינת ישראל ולהביא לכך שנגיע למצב שבו הנשיא האמריקאי יהיה קשוב לדברים שחשובים לנו, האיש שעשה את כל זה הוא לא בני גנץ אלא הוא ראש הממשלה בנימין נתניהו. בכלל אני חושב שהמצב הזה שבו בני גנץ ממהר לנסוע כדי להמשיך ברדיפה האישית המבישה הזאת של ראש הממשלה עכשיו בהחלטות על הקמת ועדות בכנסת ערב בחירות באופן חסר תקדים, בשעה שראש הממשלה נמצא כאן בוושינגטון ונועד עם נשיא ארצות הברית ומוביל מהלך שהוא באמת מהלך היסטורי, אני חושב שההתנהלות הזה של בני גנץ היא התנהלות מבישה, לא ממלכתית, לא מנהיגותית, ואם מישהו שאל את עצמו מה ההבדל בין שני האישים האלה, נדמה לי שההבדל התאומי בין המנהיגות של נתניהו לבין ההתנהלות המבישה הזו של בני גנץ הוא היום בולט מאי פעם. טוב, אז אנחנו כבר מתחילים לנסות ולהבין איך תיראה עסקת המאה, אבל שאלה אליכם, האם ממשלת הליכוד בראשות נתניהו תסכים להקמת מדינה פלסטינית? אני מציע שאנחנו לא ניכנס עכשיו לכל מיני הצהרות ולכל מיני פרטים, אלא נשמע קודם כל את פרטי התוכנית. העמדה בוודאי שלי בנושא הזה היא עמדה ידועה, היא לא השתנתה, היא גם לא תשתנה. וכאשר אנחנו נשמע את כל המכלול שכלול בתוכנית שיציג הנשיא טראמפ, נוכל גם להתייחס באופן ספציפי לכל אחת מהנקודות בצורה יותר מפורטת.
השר יריב לוין בוושינגטון, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה.